אנחנו בבית חמוד, באמת לא רחוק מהים, ובאנו לפה כמה ימים לנוח, ובאמת לצבור לאט לאט את הדאטה עד שנוכל בעצם להפעיל את המכשיר. כשאוכלים קטוגני, קצת בעיה לאכול בחוץ, אז אנחנו קונים לנו אוכל ומנצלים כל מיני הזדמנויות, כמו את הפינה החמודה הזאת של המלון. והנה אסי השף שלנו, שוב השף שלנו, מכין לנו המבורגרים שווים שקנינו כרגע בסופר. אנחנו עושים פה פעולה עם קורקינטים. איך אתה מרגיש? אני מרגיש בסדר. עדיין נשאר לי קצת כאבים בתפרים. הלילה הזה עבר טוב, נכון? אנחנו ישנו בלילה. אתה לא מרגיש עייף, נכון? כיף לנו ביחד כמשפחה. יש ימים קלים יותר, יש ימים קשים יותר. זה חלק מחוויה כוללת. וזהו, עכשיו אנחנו בטבע, אז אנחנו שמחים ואופטימיים. ובבוקר אופטימי, כבר שלושה לילות מאז השינוי האחרון שנעשה, יש לנו לילות שקטים. חשבתי על זה, כאילו, מה הופך את הטיול הזה שמשולב באלמנט רפואי כל כך משמעותי, שהוא בעצם הסיבה שאנחנו פה, למשהו קצת אחר. כשנכנסנו לדירת Airbnb הזאת, השאלה הראשונה ששאלתי את הבעל הדירה זה, איפה המרכז הרפואי הגדול, המשמעותי, הכי קרוב למקום? הוא הסתכל עליי כאילו אני יזויה, ואמר לי, אתה בן אדם הראשון אי פעם ששואל אותי את השאלה הזאת. זה אולי מעיד במשהו על הסטרס שכן אני נמצאת בו. לילה לא קל שעשי תפעל היום עם יואבי. שוב בו כולם קשה מאוד. אנחנו חייבים לאחז באיזושהי תקווה. אנחנו יוצאים עוד מעט עשי צאה לרופא, אחרי שבאמת שלחנו המון המון דאטה השבוע, כי היו הרבה מאוד התקפים. אנחנו מחזיקים אצבעות שאפשר יהיה להפיק מהדבר הזה משהו טוב מהקוצב. יש צוות בארצות הברית שאנחנו עובדים איתם בשיתוף פעולה, ובאמת מקרים שהם מאוד מורכבים, מקרים שהיינו רוצים חוות דעת נוספת, או מקרים שבהם אנחנו חושבים שהמטופלים יתאימו לטכנולוגיה שלא קיימת כאן, אנחנו עושים איזשהו דיון עם הצוות שם. והמקרה של יואב, הוא עלה שם בישיבה משותפת שעשינו, והם הסכימו איתנו למעשה שבאמת יואב מאוד יכול ליהנות מהשתלה של קוצב מהסוג הזה. ההחלטה על היכן יוכנסו האלקטרודות הייתה מבוססת בעצם על הניטור הפולשני שעשינו כאן אצלנו בבית החולים בדנה. אנחנו חוזרים עכשיו מהבדיקה אצל דוקטור אלי. אנחנו העברנו לו מספיק דאטה שהוא יוכל לבצע איזשהו תיקון או פיתוח שיכול להתאים. הוא חיצק את המכשיר ככה שהוא יהיה יותר מדויק וייצר את הפולסים החשמליים יותר קרוב לתחילת ההתקף. ומסתבר שהוא זיהה בדאטה ששלחנו לו שהמכשיר אפילו עם 0.5 אמפר מתחיל לעצור התקפים. נראה לנו דוגמה אחת. מה שזה אומר תכלס, שאם הכל יהיה בסדר ויואב ירגיש טוב ביומיים שלושה הקרובים, אנחנו למעשה חסכנו חצי שנה של עבודה. למה? כי בדרך כלל בפרוטוקול הסטנדרטי, שלא באים מחול, שבאים פה מקומיים, עושים את ההשתלה ומחכים שלושה חודשים, רק אחרי שלושה חודשים מפעילים ב-0.5 אמפר, ורק אחרי חצי שנה מפעילים באמפר. ואנחנו עשינו את הכל בשבועיים, הרבה בזכות יואב, ובזכות העובדה שאנחנו פשוט לא ישנו, ותפסנו את כל האירועים שלו, בזמן אמת. אם זה יתמיד בתהליך הזה, בדבר הזה, זה משהו שזה באמת מתחיל לעבוד. מחזיקים אצבעות? מחזיקים אצבעות.